לכל בוגרי הישיבה, תלמידיה, מכיריה וידידיה. ראש השנה בפתח, וכמדי שנה בשנה אנחנו ניצבים אל מול השנה החדשה בעולם של תקוות ושאיפות. גם בשנה שעברה כל אחד ואחד מאיתנו רקם תוכניות, בנה סולם של שאיפות. כשאנחנו נמצאים בסיום השנה, מביטים אחורה, חלק מהדברים צלחנו וחלק מהדברים לא הגיעו לכדי מימוש. באה התורה ומבקשת מאיתנו על ייאוש. ראש השנה, שנה מלשון לשנות, לחזור שוב ולחלום, לחזור שוב ולשאוף, להאמין שבשנה הקרובה נצליח להגשים את מה שלא הצלחנו בשנה שעברה. ולכן ברכתי עליכם, ברכת הישיבה כולה, למילוי השאיפות, למילוי החלומות והתגשמות כל משאלות לבכם לטובה. ובעזרת השם נזכה אנחנו והעולם כולו, עם ישראל כולו, להתגשמות החלום הגדול ביותר של בניין בית המקדש וביאת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. שנה טובה לכל בית ישראל.